Vini echaremos לשון, bienvenidos, ליסיון טרג'ה. שמעון ורינה נפגשים ברחוב. Buenos días, Rina. Salud y vida. ¿Qué hora es? Son las 10. Ainda es temprano. No, para mí es tarde. ¿A quién esperas? A mi hermanico. Debe venir a las 11. ¿Esperas a Davico? En verdad que es un hijico muy bueno. האזינו שנית. Buenos días, Rina. Salud y vida. ¿Qué hora es? Son las 10. Ainda es temprano. No, para mí es tarde. ¿A quién esperas? A mi hermanico. Debe venir a las 11. ¿Esperas a Davico? En verdad que es un hijico muy bueno. האם אתם זוכרים איך מברכים לשלום בלדינו? נכון. Buenos días, Rina. האם אתם זוכרים איך רינה משיבה לברכת השלום של שמעון? Salud y vida. סלו איבידה, בריאות וחיים. נראה שרינה ממתינה למישהו. היא שואלת את שמעון. ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? כאורה אס. זו הדרך לשאול בלדינו מה השעה. האם אתם יכולים לנחש שזו מילה במשפט כאורה אס פירושה שעה? נכון, אורה. שאלו מה השעה? ¿Qué hora es? בעברית אנו אומרים השעה 10, השעה 3, וזאת אפשרות גם כן בלדינו. איך תאמרו בלדינו השעה 10? השעה, הפועל S, והמספר, דיאז. לאורה S דיאז. לאורה S דיאז. כאורה S, לאורה S דיאז. איך תאמרו השעה 3? לאורה S טרס. לאורה S טרס. ואיך תשאלו מה השעה? כאורה S. כאורה S. זו אם כן אפשרות אחת. אפשרות אחרת שבה משתמש שמעון היא Son las 10. Son las 10. son las 10. son las 10. מתייחסים לשעה ברבים. הדובר בעצם אומר כמה שעות עברו מאז חצות, ובמקרה שלנו עברו 10 שעות. 10 שעות הם בוודאי דבר ברבים, ולכן הוא אומר son las 10. החליפו את דיאז בטרס, ואמרו השעה 3. son las 3. החליפו 3 ב-5, ואמרו השעה 5. son las 5. son las 5. יפה מאוד. נשמע את כל המשפט של שמעון. Son las 10. Ainda es temprano. Son las 10. Ainda es temprano. פירוש המילה אינדה או דיינדה הוא עדיין. ודמפרנו או טמפרנו מוקדם. בכלל בלדינו אתם תבחינו באוצר רב של מילים נרדפות. בניבים השונים של השפה יש צורות שונות לאותה מילה, או לעתים מילים שונות לגמרי לציון אותו מושג. פגשנו כבר את אנדה ואונדה, לנגווה ולינגווה, סמוס וסומוס. מיד נפגוש את המילה תדרה, מאוחר או ערב, תדרה, שבמקומות מסוימים נהגת תרדה, תדרה, תרדה. ככל שנעמיק בלימוד הלדינו נתוודע לאושר הלשוני שלה. נחזור לרינה ושמעון. האם לדעתו של שמעון על רינה למהר? לא. הוא אומר לה Ainda es temprano. Ainda es temprano. עדיין מוקדם. עדיין מוקדם. האם רינה נרגעת? No, para mí es tarde. No, para mí es tarde. את כל המילים שבמשפט כבר הכרנו. פרה, פרמי, אס וטדרה. רינה משתמשת במילה קטנטנה אך רבת משמעות. יא. גם את המילה הזאת,
פגשנו בשיעורים מוקדמים יותר. האם אתם זוכרים או יכולים לנחש את פירוש המילה יא? כבר, נכון מאוד. המילה לחכות למישהו או למשהו היא אספרר. אספרר נוהגת בדיוק כמו המילה אבלר. יואב לו, תואב לה, סלב לה וכו'. אתם בוודאי כבר יכולים לומר את הפועל אספרר בכל הגופים. בואו ננסה. יו אספרו. tu asperas. él aspera. ella aspera. Nosotros o nosotras. יפה מאוד. אספרמוס. vosotros או vosotras זהירות. נכון מאוד. אספרש. ellos או ellas אספרן. בלדינו, בשונה מעברית, אנחנו מחכים את מישהו, ולא למישהו. אמרו אם כן, אני מחכה לדוד. זהירות, אל תשכחו להוסיף לפני דוד. אנחנו מוסיפים לפני מושא ישיר אנושי. מושא ישיר הוא החלק במשפט שעליו הפעולה נעשית. אנחנו מחכים לדוד, או במקרה של לדינו, אנחנו מחכים את דוד. הפעולה של ההמתנה נעשית על דוד. אם כן, איך תאמרו אני מחכה לדוד? יו אספרו דוד. יו אספרו דוד. אמרו אני מחכה לחבר שלי. יו אספרו mi amigo. Yo espero a mi amigo. אם כך, איך תשאלו למי את מחכה? המילה מי היא כן. כמו במשפט, כן סוסטו. למי את מחכה? הקשיבו לשמעון. אם רינה רוצה לומר אני מחכה לאחי, איך היא הייתה אומרת את זה? אל תשכחו בתשובתכם את נכון מאוד. אספרו a mi hermano. מה רינה משנה במילה hermano? הקשיבו. a mi hermanico. a mi hermanico. hermano הופך ל-hermanico. אם מוסיפים למשל איקו או איקה למילים מסוימות, מקבלים צורת הקטנה שלהם. כמו ילד ילדון בעברית. בוודאי אתם מכירים את שמות החיבה משה, מושיקו, אלי, אליקו, שרה, שריקה, רחל או רשל, רשליקה. כך הרמנו, אח הופך להרמניקו, אח בלשון חיבה או אח קטן. הרמנה יהפוך מצוין, הרמניקה. הרמנה הרמניקה, אחות בלשון חיבה או אחות קטנה. לדינו אוהבת מאוד את צורות הקטנה האלה, ויש כמה וכמה דרכים ליצור אותן. כרגע נסתפק בדוגמה שלנו. הקשיבו למשפט ואמרו מתי אחיה של רינה אמור להגיע. Deve venir a las 11. Deve venir a las 11. a las 11. ב-11. a las 11. אל השאלה מה השעה עונים son las 11. השעה 11. לשאלה באיזו שעה עונים a las 11. a las 11. אמרו במקום ב-11 אמרו ב-10. a las 10. אמרו ב-3. a las 3. הקשיבו לשמעון ושימו לב האם מדבריו עולה שהוא מחבב את אחיה של רינה. ¿Esperas a Davico? En verdad que es un hijico muy bueno. ¿Esperas a Davico? En verdad que es un hijico muy bueno. מה שמו של האח? דוויקו. דוויקו הוא כינוי חיבה לדוד כמובן. בחלקו השני של המשפט שמעון אומר איז'יקו. מאיזו מילה באה המילה איז'יקו לדעתכם?
נכון מאוד, מהמילה איז'ו, בן, איז'ו איז'יקו. אין ורדד, פירוש המילה ורדד, או תשמעו גם כאלה שאומרים ודרה, הוא אמת. אם כן, פירוש המילה אין ורדד הוא יפה מאוד, באמת. Esperas a Davico? En verdad que es un hijico muy bueno. את מחכה לדוד? באמת שהוא ילדון טוב מאוד. עכשיו האזינו לשיחה השנית, כשאתם מבינים אותה היטב. Buenos días, Rina. Salud y vida. ¿Qué hora es? Son las 10. Ainda es temprano. No, para mí es tarde. ¿A quién esperas? A mi hermanico. Debe venir a las 11. ¿Esperas a Davico? En verdad que es un hijico muy bueno. עד כאן ויני את שרמוס לשון, שיעור 13.